סגר זה, אתה יודע מה, זה לא רוצה להיות דרמטי, ככה over dramatic, אבל זה הכדור האחרון שנשאר לך בקנה. סגר זה הכדור האחרון. אם אתה עכשיו מביא לסגר כללי במדינת ישראל ותוך שבועיים שלושה אתה עדיין באותה תחלואה, אז אתה צריך להרים ידיים ולומר אין לנו יותר מה לעשות מול המחלה. ולכן אנחנו עושים את הכל על מנת לא להגיע לשם. ואתה רואה את זה, וחבל מאוד, חבל מאוד, שלצד הקפדה מאוד יפה של הציבור בתחומים שונים, אתה רואה הרבה יותר מסכות, אתה רואה הרבה יותר שמירה על הכללים, בהרבה מאוד מקומות, כן, אתמול בא אליי מישהו שלן בבית מלון, ולא באיזה בית מלון הכי יוקרתי במדינה, מלון של עובדי מדינה לנים שם, ואמר, הקפדה כזאת, לא ידעו מי אני, לא נתנו לי לזוז מילימטר, בלי זה ובלי זה, ופה יותר מדי אנשים, ושם אל תיכנס ואל תיגע פה ואל תיגע שם. ממש הקפדה יפה. אבל לצד זה, חברים, גם שולחים לי, מה לעשות, אני הכתובת, שולחים לי כל מיני הזמנות. אנשים כבר לא חושבים שזה מצחיק, או שככה הם עוזרים למישהו. נבוא להפגין לכבוד הזוג ינקה ופרלה שמתחתנים, נבואו כולנו בהמונינו, להפגין למען בניית בית נאמן בישראל וכל מיני דברים כאלה. אז יבואו להפגין ככה, יוציאו משם כמה עשרות שרשרות הדבקה, ובסופו של דבר אף אחד לא יצא מרווח. אז לכן אני אומר, אלי, אנחנו עושים את הכל על מנת למנוע סגר, אתה שומע את זה ממני, ממנכ"ל המשרד, מן הפרויקטור, מכולנו. אבל זה תלוי מאוד בשמירה על ההנחיות וביכולת שלנו להעביר דברים מינימליים. אני רוצה מילה אחת. כל הכבוד לך. רגע, שנייה. תלך בדרכך זאת ותהיה חזק. תודה. כי אנחנו לא שומעים את הכל הזה. תודה, אלי. לא בדיוק הנקודה. אלי, תודה. אני רק אומר בהשלמה למה שאתה אומר, שאותם אנשים שהם מפירים, אלה שמפירים, ולא משנה בצורת התחכמות או לא התחכמות, יפרו בכל מצב. זאת אומרת, רגע, דקה, גם אם ההחלטה תהיה שאי אפשר לבתי כנסיות, הם יפרו בכל מצב. ובאכיפה שצריכה להיות עליהם שתהיה, יש לך את כל הגיבוי מאיתנו על האכיפה הזאת. אם היא תהיה חכמה ונכונה. אבל אי אפשר בגלל 5% בכל ציבור, לא רק בציבור חרדי, בגלל 5% להפיל את הדברים החשובים האלה מהציבור כולו. אני אומר לכם, הדברים יהיו ברורים, אם הדברים יהיו נהירים, אם רשויות מקומיות, ואולי תכף עם פרופסור גרוטו ננסה לדבר קצת יותר בחלק הפרטים, רעיונות שחברי הכנסת יעלו, או מה שאנחנו חושבים. אם הדברים יהיו ברורים, הציבור עצמו שומר.